לאן נעלמה הגופה? אמרתי לך, אני לא יודע. טוב, אז ספר לי, איך הכל התחיל? הכל התחיל שהזרעון פגש את הביצית, והביצית הפכה להיות עופרה. שמש! טוב, בסדר. הכל התחיל היום בבוקר, כשישבנו באימפריה. טנצר, הבנתי אותך, בלי הרבה חריף והרבה מיונז, בסדר. תבוא עוד כמה דקות, הסנדוויץ' יהיה מוכן לפגישה עם התסריון שלך. שלום גם לך. אתי, תגידי לי, מה את עושה? את זורקת מים ואת קוראת איזה ספונג'ה, אתי? אם הייתי יודע, הייתי מביא כמה שתילים של אקליפטוס, היינו שותלים, והיינו מחכים שהביצה תתייבש. שמש, עם כל הכבוד, יש לספונג'ה 2 אסכולות. אתה אולי שייך לאלה שמעבירים סמרטוט, אבל אני לכשעצמי מציפה. מציפה ומטביעה את הלכלוך. באמת היה שם איזה תאילנדי ששתה לורז, אבל כנראה הוא טבע. לא, זה בסדר, אל תדאג. עבר ונציאני עם גונדולה ולקח אותו טרמפ. אתי, המקום חייב להיות פיקס, תביני. פתחו פה משרד חדש של עורכי דין. הם אמרו שהם ישלחו איזה עוכר דין נציג לבדוק את האוכל במקום. עוכר דין? כן, אז זהו, שלא אמרתי לו להביא ציוד צלילה ושנורקלים, את לא מבינה? הכל חייב להיות פיקס. אם הם יבואו לפה וידלקו על המקום, אנחנו הולכים לשחק אותה בים של ארוחות צהריים. ובוכטות של טיפים. בדיוק. היי. היי, very high, high in the sky. בואי, שמש, אם אנחנו כבר באנגלית, אז you're funny, you're very very funny. אתי, אני הבאתי את הספר שהבטחתי להראות לך. מה זה, איזה ספר זה? המדריך המלא ללחשים, כשפים וכל מיני רכיכות. 3, 4 ו... מה זה, רכיכות? המדריך המלא למכשפה לרעת תחתונים וגופיים? באמת, הבוקר באתי, ראיתי בחנייה מטאטא. עכשיו אני מתחיל קשר. שמש, אני במקומך לא הייתי מזלזלת בספר הזה. אתה יודע, בדיוק הבוקר ראיתי בעמוד 50, מופיע הקסם כיצד תהיה מצחיק. ויש שם 2 מילים, אתה רוצה להיות מצחיק? תלמד משמש. מה את אומרת? מכשפה לי, תגידי לי, את הגג של עמי ותמי, בנית משוקולד חלב או שוקולד מריר? לא, אני רוצה לדעת, את התפוח שנתת לשלגיה ושבעת הגמדים, זה התפוח מסוג יונתן או דלישוס? אפרופו גמדים, איפה ססי שיעזור לי קצת לשטוף? איפה ססי? תחפשי בקסם בעמוד 23, איך תמצאי עובד נמוך שמאחר לעבודה. תנחש מה הזקנה הצועניה אמרה לי על הארון הזה? טוב, אני כבר מאחר לעבודה. תיפטר מהארון הזה. תמכור את הארון הזה, היא אמרה לי, ואל תתקרב אליו. אל תתקרב אליו, אחרת תמות בתוכו. טוב, תעזוב אותי. תודה רבה. אני לא רוצה את הארון הזה. מה אכפת לך? הכללה היא רק עליי. לך לא יכול לקרות שום דבר. רק תעזור לי ותזכה למצוות. אני לא יודע, כמה זה עולה? 1 שקל. העיקר למכור. זה באמת ארון יפה. סגרנו. 1 שקל? 1 שקל. איך אתה רוצה את זה, במזומן? יש. שמש, תגיע לעניין. ואז קרה לי מה שקרה למוחמד. מה זאת אומרת? פתאום הגיע אליי הר. לא טיפש, שכחת לי את הסנדוויץ'. היי טנץ, מה נשמע? תגיד לי, האוויל משריש, הסנדוויצ'ים שלך הולכים ונהיים יותר קטנים. אתה צודק, באמת אתה צודק, הלקוח תמיד צודק ואתה הלקוח אצלנו. טנצר, שמע, אם זה לא יספיק לך, תקבל עוד אחד עליי, באמת. איך חמור. אופס, שיט, נבלתי, אתה בסדר? טנץ, הכל טוב? שמע, יא נבילה, אני הייתי נופל, הייתי תובע אותך עד הגרוש האחרון. אותך, את אמא שלך וגם את 2 הפוסטמות האלה. אבל טנצר, אני באמת דאגתי לך. מה פתאום, זה לא מדויק, זה בכלל לא היה ככה. אז איך זה היה? יותר ככה. שלום אנשים טובים, מה שלומכם? שמש יקירי, הכנת כבר את הסנדוויץ' שלי? כן, היא חתיכת שמן מגעיל מערכת עיכול משומשת, תיקח. חברי היקר, הסנדוויצ'ים שלך לא נהיו יותר קטנים בזמן האחרון? לא, פשוט הידיים שלך נהיו יותר שמנות. יום טוב, יום טוב לכם. יום טוב. הופה, יא דב, יא גונדוזילה. חבל שלא נפלת, הייתי מקבל פה פיצויים על רעידת אדמה. לא רק אני, כל השכונה הייתה מקבלת. יקירי, נעים ההליכות. דע לך, איש אחר היה תובע אותך על דבר כזה. תובע אותי? מי יתבע אותי, אתה? למה, מאיפה תביא עדים? תגיד לי, מי יסכים בכלל להיות עד שלך? מי? חתיכת גונדוזילה. יואו, מערכת עיכול ניידת. האמת היא שזה לא מדויק וזה לא מדויק. מה שחשוב, שטנצר החליט לנסות לתבוע את שמש. מה לעשות, ככה זה גברים. משחקים של כבוד. זה לא נכון, לא כל הגברים אותו דבר. תגידי, אמרו לך שיש לך עיניים יפות? כן, אמרו. כן, ומה קרה אז? אחר כך רקפת הלכה. טוב, אני חייבת לעוף. אפרופו לעוף, אולי תקני את המטאטא שלנו? מטאטא נפלא, יד ראשונה, גלגלי מגנזיום, גג נפתח. ביי! אהלן, שנדי, תעזרי לי בבקשה עם הארון.
איזה ארון נחמד. שלך? כן. כמה הוא עלה לך? שקל. שקל? הוא אפילו לא רוצה לפרוס לי ל3 תשלומים. זה מזעזע. וואו. מה וואו? תגיד לי, מי יסכים לך להיות עד שלך? מי? חתיכת קונטוצילה. תגיד לי, אתה רוצה לעשות כמה ג'ובות? אני לא מרגיש כל כך טוב. למה? יש לי לחץ בחזה. לא, אני שאלתי למה. למה מה? למה אתה חושב שזה מעניין אותי? אני צריך אותך בתור עד ראייה. עד ראייה? אני אחליק באיזשהו מקום, אתה תשב שם, תראה את זה ותעזור לי לתבוע את בעל המקום. פרטים בהמשך. מה זה הדבר הזה? יש לך בגדים אחרים? לא? בוא ננסה לעשות ממך צורה של בן אדם. קדימה. שמש, מה אתה עושה? משלים חומר מבית ספר יסודי? תביני, אתי, הנציג של העורכי דין צריך להגיע כל רגע, נכון? נכון. והוא בטח ירצה לראות תפריט, סביר להניח. אז אני מתרגם לו את התפריט. מתרגם. מתרגם. הרי התפריט שלנו כתוב בעברית, והם מדברים אקסקלוסיבית. אז אני מתרגם את זה מעברית לשפה שלהם. פרט, הסבר נמק והביא דוגמאות. זה נורא פשוט. נגיד בתפריט שלנו כתוב חביתת ירק, באקסקלוסיבית, אומלט דה לה פטרוזין. הנה למשל שקשוקה, טומט דה לה קישקיש. תגיד לי, איזה בן אדם בריא בנפשו ייכנס ויזמין טומט דה לה קישקיש? אותו בן אדם שישלם בשביל שקשוקה 12 שקל, ובשביל טומט דה לה קישקיש הוא ישלם 24 שקל. הבנת? עכשיו יש לי בעיה. איך אני מתרגם לאקסקלוסיבית מרק שועית? מניסטרון דה לה פוק. פתאום, מניסטרון דה לה פוק, ענק. תגיד לי, מה, אתה נורמלי? למה? מניסטרון סברי סבום, מניסטרון דה לה פוק פורקוואן לא. אני חייבת את הספר הזה. הופה, שלום גברת הוקוס, מה קרה? המטאטא יצא מפוקוס? ססי הביא ארון, והוא מאוד מאוד מוזר. לא הבנתי, מי מוזר, ססי או אהרון? זה היה נורא מוזר, כל הסימנים האלה. והדלת לא נפתחה, ומעל הידית היה כתוב בלטינית, ויירס קון מורטה, ויבוא שם רק המת. את קוראת לטינית? כן, on and off. ותגידי, את דוברת גם אקסקלוסיבית? קצת. שיט, הארון הזה לא נפתח. עכשיו אני בטוחה, הארון הזה מחושף. אז מה אני אעשה, שנתי? מקרה כזה, לפי הספר, צריך לרקוח רקיחה. וואו, לרקוח רקיחה. וואלה, לרקוח רקיחה. תשמע, להכנת המרקחת צריך קורט אבקת כנפי עטלפים, נוצה של טווס הודי וכיס מרה מיובש של חולדה מעוברת. יש לערבב הכל בגדרה ולהוסיף 4 שיני שום. מאיפה אני אשיג עכשיו שום? תני לי רגע את הזוועתון הזה, נעביר לפחות קטעים. שמש, תיזהר. אתה משחק באש, תאמין לי. באמת? אני רוטט מרוב פחד. תודה, באמת תודה, רחפת. או, זה גדול, שים לב. כיצד תיפטר מאדם הרוצה להעיד בך עדות שקר? שימו לב. טול מלפפון, לא פחות ולא יותר. סובבו מעל ראשך ג' פעמים. תודה, ססי. א', ב', ג', כן? המלפפון הזה משול לעד שקר, כעת אחוז חזק בגרונו. זה לא יומן, יש לו גרון. חנקתי. עכשיו, זה לא נגמר. טול מזלג בין ד' שיניים, ותקע בטבורו של המלפפון, ואחרט עדי שקר מקרבך. שימו לב. אני פשוט לא מאמין מה שאני עושה. ססי לחבוד, קח את המלפפון, קח את המזלג, קח את המפגע הפסיכולוגי הזה וטוס לי מהעיניים. גברת אברה, לכי לראות איפה מלכה דברה. שוליית הקוסם, בואי לאימפריה, יש לנו הרבה עבודה. שלום אדוני, או, ברוך הבא. לא שמנו לב שהגעת. ברוך הבא לאימפריה שלנו, תכף יטפלו בך.
אקסקלוסיבית. זה עורך דין? לא, זה הומלס שבא מהרחוב. בטח זה עורך דין, תראה איך הוא לבוש. לכי לפקור, תביא לו את התפריט החדש. כן, רגע, מה אם תפריט יינות? יינות? הנה יינות. אוקיי. טוב, אני אלך להזמין את ההובלה לנס ציונה. ססי, רק שתדע לך שאני אף פעם בחיים שלי לא ראיתי כזה דבר מפחיד. שאלתי, מה אני אעשה? חכה עם ההובלה. אני עולה למעלה להביא כמה דברים. אני אוציא לך את השד מהארון. את בטוחה שהוא יצא מהארון? בטח. איזה קטע, שד הומו. שלום אדוני, ברוך הבא לאימפריית השמש. הנה התפריט. אני לא חלק מהתפריט, אם לא אכפת לך. סליחה? וואו! סליחה, אתה מוכן להעיף את העיניים שלך ממני? איזה חוצפן! אני לא הרגתי אותו, אני נשבעת לך. הנה, תסתכל עליי, אם נראית לך אחת שמסוגלת להרוג? האמת היא, עכשיו שאני מסתכל עלייך ככה, אז יש משהו בזה. אתה מוכן להעיף את העיניים שלך ממני? לא, אני לא כזה. תגידי, אמרו לך פעם שיש לך גבות נורא מסודרות? כן, אמרו. מה זאת אומרת שאתם לא יכולים להגיע לפה עכשיו? רגע, אני לא מבין, אתם מגן דוד אדום, לא? המשטרה אמרו לי להתקשר אליכם. תסלח לי, אדוני, מה הסיפור שלך? מה אתה צריך לעשות? בסך הכל תדליק את העיון האדומה, שים את הקלטת שלה, וואו, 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 תלחץ על הגב ותגיע כבר. מה העניין שלך? אתה לא מבין, אני במצוקה. יש לי פה בן אדם מת באמצע העסק. איש לא נכנס לפה. איש, מדבר, צחיח. נשבע לך במאדים היו יותר חיים ממה שיש פה עכשיו. תגיעו כבר. 100%. תודה רבה לך. מת עליך. שמש, אני מצטערת, אני לא יכולה לעבוד כשהדבר הזה נמצא כאן. ומה אני אעשה? זה העוכר דין מקונץ' קופינסקי, הם יחשבו האוכל שלי הרג אותו. מה אני אעשה? אהלן, איזה יופי שבאתם, שלום, בבקשה. אתם פתוחים? בטח, פתוחים, בבקשה. תרצו משהו? חייבת לראות כל דבר, לשחוף את האף שלך? אתם סתם זוג מכוער, זה מה שאתם. אני מאוד מצטער, אני לא מחכה למגן דוד אדום. אני עכשיו מפנה את מחלקת הגבייה החוצה לפני שאנחנו פושטים את הרגל. שמש! אתה לא יודע שלפי החוק אסור לגוע בגופה? ולתת על לטמות וסתירות אין בעיה? זה הגיע לו, היית צריך לתת מהבתים אותה קאבי. אבל לא היה מת. זה המזל שלו, אם הוא היה חי, הייתי הורגת אותו. אז מה את מציעה? לשים עליו שלט פרסומת? לאכול אצל שמש ולמות? מה? כולנו אוכלים אצל שמש ומתים על זה. מה? יש לי רעיון. נושיב לידו מישהו שידבר איתו, ואז יחשבו שהוא חי. שחתי על הרעיון, בכבוד. נו, כמו שסבא שלי היה אומר, מי שהמציא רעיון מכונן, ילך ישב ליד הבר מינן. לא, אני חושבת שאני לא יושבת ליד הדבר הזה. נו, אז מי יישב? שמש לא תאמין איזה קטעים רכבת עושה מאחורה, אתה נקרע! תראה, דבר ראשון, הוא מאוד מאוד עייף. הוא גם בדיכאון, כמו שאתה רואה. אז זהו, אז דבר איתו, תעודד אותו. על מה אני אדבר איתו? ספר לו על הצבא, חוויות, דברים כאלה. איך קוראים לך? חיים, נכון? שמצוין, חיים. נעים מאוד, אני ססי. בדיוק. אז ככה פשוט תדברו לכם ושיהיה לכם נחמד, אה? יאללה, אידה, אין סרט לך. מה זה? אמרתי לך, רכבת, השתגעה מאחורה. בואי נלך להרגיע את גריזלדה. אומר לך, כולם כאן משוגעים, אפשר למות. יאללה, אידה, תרוס אינדולקו. איגן, תיור השתנן. אקורוק בעצם נבלד. תשמע, שתדע שאני חברה טובה שלה ואני רוצה לעזור לה, אבל מה אומרים במצבים כאלה? לא יודע, בהלוויות אומרים משתתפים בצערך. איזה מזל שבר לו פה, לראות ככה את אימא. אני רואה שנים של טיפול פסיכולוגי שהתחילו עכשיו. אוברה לה פוארטה טה-טה. שיט, זה לא עובד. אני עוד אחזור לפה. אני אטהר את המקום הזה. את כל אימפריית הרשע הזאתי. וכל כך רציתי לצאת באימון עם כל החבר'ה, אבל תמיד השאירו אותי בתור תורן מטבח. המפקד אמר שזה בגלל שאני היחידי שיודע לנקות מבפנים את הסירים כמו שצריך. אתה יודע, חיים, אני מרגיש שאתה הבן אדם הראשון שבאמת מקשיב לי. אני שמח אם אני ואתה היינו שומרים קצת על קשר. אולי תבוא לבקר אותי בנס ציונה? תראה את הארון החדש שקניתי? הארון. שמש יהרוג אותי, אני חייב להבין להובלה דחופה לנס ציונה. חכה פה, אל תזוז. שלום, מי זה פה שמש? מאחורה, הרכבת השתגעה. כן. אני במשרד עורכי דין קונץ' קופינסקי. שמש הזמין נציג שלנו להתרשם מהמקום. שנייה. שמש! שמש, העורך דין הגיע! תפסיק להתעסק עם שדים ורוחות!
שלום אדוני, עורך דין ירון סגל ממשרד עורכי הדין כהן קופינסקי. אתה עורך דין? אני, כן, עורך דין, נראה לי שהבחור פה בבעיה. לא, הבחור לא בבעיה, הוא פשוט... הוא בדיכאון. לא, הוא לא בדיכאון, הבחור הזה... אם זו בעיה משפטית... לא, איך שאתה רואה אותו, זה משהו אחר לגמרי. אתה בידיים הנכונות. לא, עזוב אותו, תביא לי את ה... סליחה, הוא מת? מי? הוא? מה פתאום? זה מין צנח לו זלזל, הוא מתעלף שכזה, יש לו בעיה של... הוא נורא אסמטי, הוא בעיה של אורך נשימה אצלו. פשוט נורא מדוכא בזמן האחרון, הוא עד של הפועל באר שבע. אתה מבין? אתה מרגיש טוב? הנה, אתה רואה? מלא חיים, איך שאומרים. אתה לא תמליץ לנו לכהן קופינסקי, אה? אז התקשרתי עוד פעם למגן דוד אדום, למשטרה, כולם בפקק. אז מה עשיתם? אתי ואני לקחנו את חיים לטיול. אני מת לראות אותה הלילה, אני מת לחוות את נעלילה, אני מת מרוב געגועי לה, אני מת מרוב געגועי לה, אני מת הלילה, ולא אכפת לי המצב, ולא אכפת לי המצב, באמת. שוטר, אתי, שוטר. שים לי את הטלפון. תורדה שלי, אמא. חלד. שבועיים הוא לא ראה את אמא, מה זה לחוץ? ולא אכפת לי המצב, ולא אכפת לי המצב. אבל הארון הזה לא נפתח. אל תדאגי, אני אפתח אותו. תעשי אותו רגע. אוברה לפורטה, אקרמול פורטה, ביתה! הופה, רקפת עלק, תביא אותו כבר. הופלה, הופה. ועכשיו מה מלא, את באה איתי אחרי זה למשרד של כהן קופינסקי. מה אני צריכה לעשות? לחייך, ממי, לחייך באקסקלוסיביות. יאללה, בואי. טוב, תראו, זה הארון, זאת הכתובת בנס ציונה, עשו את זה מהר. חיים, חזרתי! חיים? איפה הוא הלך? איזה באס, רציתי לתת לו את הכתובת שלי בנס ציונה. זה משעמם במקום הזה, שום דבר לא קורה פה. היי, שברתי את הרגל ב3 מקומות. אני צריך כיסא גלגלים, אני צריך קביים. אתה ראית את זה, אתה ניטרלי. אתה. איפה אתה? איפה הוא? איפה מי? לא היה כאן איזה בן אדם אחד עם החליפה שלי? חיים, איזה נחמד, חבל שהוא הלך. תשמע, חתיכת גמד טיפש. תגיד לבוס שלך שאני עוד אחזור לנקום בו. אולי הפסדתי בקרב, אבל לא הפסדתי במלחמה. טנצר, אל תתעלף. טנצר, זה אמיתי, חכה, אני קורא למגן דוד אדום. הלו, מגן דוד, שלום. אני חייב דחוף אמבולנס. שלום. תודה. אתם זריזים? אני מבין שאנחנו צריכים לאסוף אותו? כן. אז חבל שהזמנת אותנו, היית צריך להזמין גרב. אז ישבנו אצל כהן קופינסקי וביקשנו מהם לתת צ'אנס נוסף לאימפריה ולבוא מחר. נו, והצלחתם? בטח שהצלחנו. למה אתה חושב שמש לוקח אותי איתו? אתם הגברים אותו דבר. רואים בחורה ישר מתחילים להזיל ריר. תגידי, אמרו לך פעם. כן, אמרו! בקיצור, בדרך חזרה לאימפריה, קיבלנו מכם טלפון לבוא לזהות את הגופה. אוקיי, אנחנו צריכים זיהוי ודאי של הגופה. בבקשה, אין בעיה. באיזה גופה הגופה? אני חוזר על השאלה שלי, איפה הגופה? ואני חוזר על התשובה שלי, אין לי מושג. חיים, אני לא מאמין איזו הפתעה! ואני חשבתי שלא תמצא את הכתובת שלי. בבקשה, נראות. הלו, שמש. הלו, אתי. היי חמוד. שמש, לא תאמין מי קפץ עליי אתמול לביקור. מי? חיים, ההוא מאתמול? לא תאמין, ישבנו, דיברנו כל הלילה, העברנו קטעים. בסוף הוא נשאר לישון אצלי אפילו. היה לי קצת קשה להעיר אותו, אז אמרתי ניתן לו לישון.
שמש, לא כדאי שנספר לו? לא, לא, ממש לא. עוד מעט יגיעו מכהן צ'קופינסקי, אני צריך אותו רגוע. הופה! שלום! איך אומרים אצלנו? חיים! לא, שינוי לטובה. הנה, זה המקום שלנו, ככה הוא בדרך כלל. סולידי, רגוע, אקסקלוסיבי. נורמלי. צאו אנרגיות רעות, צאו, 7, שמש יהיה בסדר. 7, חרם! חיים, היית לי ידיד אמת ורע. אני אליך מאוד מתגעגע. אמנם לא היינו ביחד זמן רב, אבל בליבי תמיד נהיה יחדיו. שתקן, מופנם, שומר סוד. מה עוד אוכל לומר לך? מה עוד? לזיכרוני אתה לנצח חקוק, לזכרך אדליק זיקוק. זיקוק? לא מצאתי חרוז לנר.